שלום חברים, תראו משהו מוזר בטירוף. קודם כל אני לא מופיע פה ואני עם שתי אנשים איתי בסוגריים, אנחנו שלוש אנשים ביחד בכמה יהיה בזוג. איפה אני נזרה? הנה רואים? איזה כן בונה כמה ציטים. לא, ביי. הוא כאילו היה לבד. בוט שלוש היה לבד. אני פוסע מספר 190 בקייפה. לא בצל. שמעתי אתכם, שמעתי דור גן סודי וואל. יאללה, תראה לי, נו, מחכים לך. מצפיע! תהי, אל תהי שתתם בלבי. סילקת את רוסי על ניצחון? מה הוא כתב? הוא כתב לך יש? עשיתי שלוש אנשים, זה מצחיק. פאק, עשיתי שלוש אנשים. שוב עשיתי שלוש אנשים. שוב עשיתי שלוש אנשים. מה, עשיתי שלוש אנשים שוב? לול. די, רוזן, ניצחון מת. לא, הוא יצא. מי יצא? הוא. דניאל! שהוא הצטרף אלינו. זוכר אותו איזה חמוד ותותח? כן, נורמלי. צאציץ. מה כתבת? צאגריץ, מישה יצא.
אל תדאג, יש לי יותר שחקן ממנו ויש לי את בולט משיש לו. אני אצבן אותו. אני גם בול עכשיו. ככה שאי אפשר להתחיל. יואי, תצטרף שוב. תעביר אותו אליי. אנחנו לא יכולים לצרף אותו יותר, את דניאל. הוא יצא מהמשחק. בן 15, פתח תקווה, אתה בן 9, מנרניה, מי קוראים לי ששון, דוד של שר יאיר, קוראים לך. אני חושב שמר נגר לא טוב כפי שכולם חושבים, פלוס הוא מסמן. ההתרבות האחרונה שלו זה מלפני שנה. איך המשחק יצא? אחת שלך, איזה כיף אותי תשמע. איני אוהב אותו כל כך, אך אני סבור שבכך שאתם כן קצת למה לפעמים. החבר שלי רואה את פרנק ומתחיל להיכנס, והתחת שלו מתחיל להתקפץ, והוא קיבל כבר את דיינמייט. שוב! דינו קיבל את דיינמייט. דינו קיבל את דיינמייט! מי? מישולנסקי? כן. דיינמייט. אין באדמה. אין לך דיינמייט. יפה! יאללה, סוף לך. אני סוף! אם אפשר לעושה לסנים! יש לי כבר איזה 10,000 חיים. יש! יש לנו כבר 9. אתה צופה? צפה, צפה. תראה את הקוטח. איזה בן זבל. אמרתי זפל!
התכוונתי להגיד. בסדר, נו. אבל זה מה שאין. אם כבר היה לנו 14. ניצחנו מקום ראשון. הניצחון. שואו. 152 מחוברים. 125. אני אזמין אותי. מה זה? אבל אני שונא על זה. אני לא כתבתי. בוא נראה איזה מור. שים עצור, שים עצור. המקום הראשון אצלכם זה זה? כן. יור, אם אני מצטרף פה, אני כנראה עוקף את פה כמה. אני אהיה מקום שלישי ואני אעזר. איזה מקום שלישי? מקום ראשון. שהזמנתי ואת עשינו אותם ביחד ואת ה... מה צפייה? אל תעיף אותו. זמנת חזק, מה אתה? What the fuck? חמישי, אה? סתם, עשירי. תעיף את כל החבר'ה שלך. עשירי! כיף שיש המון. יואו, אתה מקום תשיעי! אתה מקום תשיעי! מה זה? נראה כמה לך גדול מקום תשיעי. יואו, כמה עזבו. הנוקם. רענין היא רענין. מה זה? תראה איך הוא קרא לעצמו. בולבול נפוח. אני נכנס לפרופיל. הוא לא במועדון, קודם כל. ויש לו 21 שחקנים. בול קול, צ'לי פרנק, רול, פרימו, ניטה רוזה, פמפו, קופאי, פריקו, פני דאריל, מורטיס באפל, דיינמייק, בראולי, ג'סי, ברוק וקארל. איזה כיף שהוא קרא לעצמו בולבול נפוח. מטומטם מאוד. איתי המלך קיבל פרנק. איזה כיף שאילה נועם המלך יש כבר את דיינמייק ועוד שנייה איזה לא אגבור. שוב! יואו! לא, לא, לא!
למעלה. תעביר אותי אליך. תודה. זה היה, תודה. ליזינדר חזק. אלף בוקר בדיאוהל. אלף בוקר בדיאוהל. גימל זה מכוער גדול. יש לי מהלך לעשות עליהם. כמו שהיא אמרה. כך היא אמרה. See you power in music. Chi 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 chi. כולם בוטים שמה. בד! בד ליאל! יאי, פורטי באמצע מהלך! בבל וריקו ועוד איזה אפס. אני עכשיו ג'ינה, אני נמצא. ממש לא. תרוג את הבבל הזאת! דז'ה וו, הנהים נפתעים דיפול. תגיד לו שימסור לי. למה שקד לא יכול לשחק בולסטאר? למה שקד? אתה רוצה שהוא ישחק? אתה לא קורא את הפעילות שאתה מבטא. עכשיו. שטיד, זה לא נכון, הוא באמת! יש! הגיע פרוט 7-0. Pinky! El Pinky!
פרים פרים. אין פרים פרים. אני דובים הפסצתי פה. אין פרים פרים. פאנק. גם כך יש אוטו סטופר. הם לא ידעו, הם לא ידעו שזה, לא ידעו שזה ספור יותר. אין פרים פרים. אבל יש לך אוטו סטופר באמיתי. רגע. אוטו אחד. שלי, לא, הוא עושה בראונרים. בוא ושלי. תעביר אותי. אתה סמוכן. בואו, איזה לי. הנה, נסע לי סתימה לסטייק. פיפי. חשבתי שזה השלט שאיתנו. אל פרים פרים! איך זה שכל הלג'נדרים מהירים חוץ מספייק? אבל די, בבקשה, אני שונא את זה, אני רוצה לזה מעלה. רגע, צ'ק, צ'ק, צ'ק. צ'יק, הסרטון שלך יעשה לשלוש אנשים, נשמר? כן. אולי. אוי, לא. הנה, כן, הוא נשמר. רגע, אתה הקלטת את הסרטון שלך? כן, בווידאו פה בצד. אתה בטוח, את הסרטון הזה...